בבית היא צנועה, בבית היא יפה. היום מחכה לך עם חלוק. לא החליפה אותו מאז החתונה. הילד הקיע עליה, הכל. אבל כשהיא יוצאת לאירוע, אתה מתחיל איתה, אתה לא יודע זה אשתך. מה, עם האיפורים שיש היום, אתה לא מזהה את אשתך. אתה בא לאירוע, סליחה, אפשר להזמין אותך לשתייה? היא אומרת לך, מה זה? זאת אני. ידעתי. סתם שיחקתי אותה. שקרן. למה? הוא רגיל לראות אותה בלי איפור. עם פנים שחורות כאלה. כשהיא יוצאת, כמו שמש. שמה לך מקאפ של 80 שקל. שמה לך אודם, כמו רמזור אדום. אחרי זה שמה לך מסקרה, פתאום נהיה לה ריסים. אני לא יודע איזה אורך הגיעו הריסים שלה כבר. הדבקה, היום הדבקה, כמו ריצוף. הדבקה. הגבות לא שלה. הריסים לא שלה. השיניים לא שלה. הצ'וגרי לא שלה. כלום לא שלה. כלום. היום אתה מתחתן, אתה צריך לשאול אותה מראש. מה שלך, מה לא שלך. תגיד את האמת. לא, זה בעיה. זה בעיה. היום בן אדם מתחתן, אתה צריך להיות גבר, תגיד לה נשמה טובה, שלא יהיה גזל דעת. לא, זה בעיה. נגיד אחד התחתן עם מישהי, חשב יש לה שיער חלק. מתחתן, אוכל בעיטה. למה? לפני השינה, עושה לך שתי קליפסים, תק מורידה אותו. מה? הוא מתעצבן. אני החלום שלי מכיתה י"ב. אני תמיד רציתי מישהי עם שיער חלק. אמרתי, הילדים שלי לא יהיה להם קורטאץ'. מה זה? אמרת לך, מה יש לך? בסוף אתה מסתבר יש לה קצוץ בכלל. זה מקח טעות. זה החתונה, זה ביטול, צריך לבטל. אחרי שהוריד את השיער אתה אומר לא נורא. גם לך אין. לא נורא. מידה כנגד מידה. אתה בא לישון, מה? אתה מגלה, הריסים לא שלה. הדבקה. אתה זה לא ככה? מה אתה עושה? מה אתה רשת הריסים? לא, זה לא שלי. מה שלה? אין לה כלום זאתי. כלום. 2 יש לה אולי. אחרי זה לוקחת מגבון עושה ככה. מה את מורידה? הגבות לא שלה. מה? כן, מה זה ציור? ואני התלהבתי, אומר לכולם, מסורטטת, בטח מסורטטת. סרטטו אותה באיפור. בטח מסורטטת. אתה אומר, יאללה, לא נורא. גם הריסים לא שלה, גם הגבות לא שלה. עזוב. לפחות חיוך. איזה חיוך. איפה אתה בא לישון? טוב לך ככה. מה אתה עושה? אולי. יא גועלה. צריך לדעת לפני החתונה, מה שלך, מה לא שלך. מה זה? אתה בא לישון פירוק והרכבה. בבוקר מרכיבים אותה מחדש. כמו לגו. שיער, זה צריך להיות